מה רבו נפלאותיך, יא מלך, יא מלכה, יא ממלכה. נתנן בזכותך כוסית לחיים, השנה החדשה. יש כאלו שחוגגים ימי הולדת, ויש כאלו שפחות בקטע של יום ספציפי בשנה, ויותר לכיוון של מעברים בשערי חיים. אז אני מהסוג השני. ועל השנה הזו, אם לא שנתיים, תכל'ס 3, אני באם של מעבר בשער חיים, וקרוב לוודאי שגם אצלך, משהו כזה. כולנו סוג של מאז שקורונה, קוקוריקו. וקצת עצוב לזכור שלרוב יש זיכרון של תג, והנה עוד קוקוריקו בפתח, אבל לא זה הנושא. אני יודעת שעל כולנו עבר שנה, שנהיה רק בריאים, ונהיה, ועודנו, שתמיד, תמיד נבחר בחיים. מברכת אותנו, אותך, אותי, שתהיה שנה של הנאה מתוך הנאה, כלילות בלב ושמחה, שנרכב על הגלים הגדולים בחדווה, שנסכים להיות מחוברים ומחוברות טוב לעוז ולתושייה. משימות גדולות ויעדים גדולים, נצלח אותם עם רגלי איילה, ושבאמת נעיז לחלום בגדול. שנתחבר יותר לקונספט, שבו למחשבה יש גבולות, לדמיון אין. ועל כן שנעיז לחלום, ושהחלום הזה יהיה חלום ער. שהמילים שנדבר לתוך המציאות ירקמו אור וגידים ויעורו לחיים לנגד עינינו. ועל כן, לא לשים לב, אלו מילים מוכנסים במרחב האנרגטי שלך. שכל משאלות ליבנו הכמוסות ביותר, שיתגלו ויוגשו לנו. אנחנו לא ההורים שלנו, את המאמץ הם נתנו. אפשר לשגשג בלי יותר מדי מאמץ. בחירה של כמה להעמיס, אבל בכלס לקטר, או לשים ספק. יש צפיפות, דחיסות, אינטנסיביות, יש. איזה יופי. שמתוך כוח האנרציה של התנודות האינטנסיביות האלה, שנצלח ונפרח ונשמח ונצחק ונרקוד ונתנער ונתחדש ונתרומם ונגדל, שתמיד נראה את חצי הכוס המלאה, שתמיד ניגש לדברים, לרצונות, לדרייב הפנימי שלנו, מברכת אותנו במידה טובה, במידות טובות. כי וואלה, זה לדעת לגשת לדברים, או לתת משקל רגשי, מנטלי לדברים. מידה זה משהו ששומר, הוא משמר את הגוף נפש נשמה, ואני אומרת את זה בתור מורה ומרצה בתחום. כזה, שתהיה שנה טובה ומתוקה מדבש. ואם עדיין לא ניגשתם לאחד הפלטפורמות החברתיות של בחזרה למקור, בפייסבוק, ביוטיוב, יש גם אינסטגרם וטיק טוק, פשוט תרשמו בחזרה למקור. אני הרבה יותר שווה מנטפליקס.